וואי וואי, איזה מקום, אימא'לה. מי זה אילי פה? אילי, שמעתי, יש לכם את המחירים הכי מטורפים בכל הארץ. הגעת למקום הנכון, בוא אני אראה לך. אילי, אני רוצה לקנות מכונה, אבל זה יקר. יש לך משהו בשבילי? אצלנו זה לא יקר. מכונה שנמכרת 300 שקלים ל-100 שקל. וואו. תן לי עוד אחת. יש לכם מכונת וול נמכרת ב-600 שקלים, אצלנו ב-200 שקל. תגיעו אלינו. אימא'לה. ומה זה הקרם הזה? קרם סיליקון נמכר ב-60 שקלים, בשיער יבש ופגום, 30 שקל. אילי, יש לך משהו טיפולי? לקסקסים וסבוריה? קיבלת, המוצר הנכון, שמפו אצטט. במחיר מבצע 25 שקלים. אימא'לה. בואו נראה לכם מוצר פצצה. שמן למעשנים 25 שקלים. בואו תראו עוד שמן פצצה. שמן רגיל לזקן 25 שקלים. אילי, ג'ל יוגורט יש? בטח, אצלנו אין יוקר המחיה. במקום 70-80 שקלים, 30 שקל אצלנו. תגיעו.